שלום, צהריים טובים. אני מנצל את ההזדמנות להתנצל בשמו של פרופסור אביעד הכהן. שהודיע ברגע האחרון שמשהו הסתבך לו והוא לא יוכל להגיע. אז אני הקטן, כמנכ"ל המרכז האקדמי שערי משפט, רוצה לברככם כבאים לכנס חשוב זה. אין ספק ש-66-67 שנות עצמאות לאומית יוצרות שאלות מרכזיות מאוד שקשורות לתפיסות גם במימד הפרטי ובהשלכה שלו גם למימד הלאומי והארצי. אין ספק שהתפתחות המדע מאתגרות בשאלות. אין ספק שההלכה נכתבה בעיקרה בתקופות שגם המימד הלאומי וגם המימד ההתפתחות הטכנולוגית לא עמדה בפני חזרה. ועל זה אנחנו, הכנס הזה וכנסים מהסוג הזה דנים, עד איפה אפשר ונכון ליצור מארג מגוונים שונים ומשונים, אבל שישאירו בסופו של דבר מבנה נכון לשרשרת הדורות ולשרשרת ההלכה. אנחנו כמוסד אקדמי מברכים על כל כנס מסוג כזה שיש בו שני מרכיבים. המרכיב האחד זה התפיסה המחקרית האקדמית, אם הוא מושתת על זה. המרכיב השני, הוא לא פחות חשוב, זו האחריות שהדובר, החוקר, המרצה, לוקח על עצמו ולא מוריד איזשהו תפיסה מתוך דברים שהוא למד ומבין שהוא ולא יכול להיכנס בשום קונטור. ממה שהבנתי מעט מפרופסור פמלה, הכנס הזה עומד אל מול שני היסודות האלה. הרצון מצד אחד לדבר אל מול ההתפתחות הקיימת והמחקר הקיים, ההתפתחות הטכנולוגית, ומצד שני באמת לנסות ולראות את הדברים בפרספקטיבה של אחריות לאומית רבת שנים. ועל כך תבורכו.